בתוך החי ונער בבית אבי רואה בצאן אבי נוהג עדרו במדבר, ידיי עשו גב, אצבעותיי כוננו נווה. ומי יגיד ליבא, יבא הוא ישמע, הוא שלח מלאכו ויקחני מאחרי צאן אבי, מאחרי צאן קראת לי, מאחרי צאן משכת אותי. יבא הוא ישמע, אוי אוי אוי, יבא הוא ישמע, וימשך אני בשמן משחתו, ויצב אני נגיד על עמו. אחי טובים וגדולים ולא בהם חפץ יבא, יצאתי לקראת הפלישתי ויקח